מה זה לחייל את האגן ולמה זה חשוב? זה חשוב בגלל שאנחנו הולכים, עושים את הפעילות שאנחנו עושים, רצים, עושים ספורט, עושים פילאטיס מכשירים, ואנחנו לא מודעים לכך שיכול להיות שהאגן שלנו, במקום להתגלגל קדימה ואחורה, ותכף אני אדגים את זה למה הכוונה, הוא הולך קצת כמו עגלת סופר מקולקלת שמושכת לצד אחד, הוא הולך או לצד ימין או לצד שמאל, כשהמוח יתרגל להרגיש שזה המרכז, ובעצם זה ממש לא המרכז, שזה אומר שצד אחד של גב תחתון יעבוד כל הזמן יותר מהשני ויהיה מקובץ בגלל זה, ולכן פחות יעיל. כל הזמן מותן כסל, deep psoas muscle, יעבוד בצד אחד הרבה יותר קשה. זה יכול פשוט להוציא מתואם את המפרק של הירך, את מפרק הברך, את מפרק הקרסול, לגרום לכך שרגל אחת תפנה יותר פנימה, תשקע יותר לחלק הפנימי שלה, ורגל אחת יותר לחלק החיצוני שלה. ומה שאני הולכת להראות עכשיו, זה איך להבחין האם האגן לא בדיוק מתגלגל במרכז, אלא קצת באופסייד, ואיך להאיר את המוח על מנת למצוא בחזרה את המרכז ואת המקום המאוזן. אז נשכב על הגב. הדבר הראשון שאפשר לעשות זה סריקה סומטית. פשוט רגע לתת לתחושות להגיע, ולהרגיש אם יש צד אחד של האגן כבד יותר. אצלי היום אני מרגישה שהצד הימני שקוע יותר, יש שטח פריסה יותר גדול בישבן הימני בהשוואה לשמאלי. אפשר להניח את הידיים על עצמות האסיס, ה-ASIS, Anterior Superior Iliac Spine, העצמות הבולטות של האגן מלפנים, ולהרגיש אם יש אחת נמוכה יותר בתחושה, זה קצת יותר קשה להרגיש. אני לא מרגישה את זה בידיים שלי כרגע, אבל אני כן יכולה להגיד שאני מרגישה משהו כזה, שזה קצת יותר מצביע למטה, וזה קצת יותר למעלה. זה אומר שמותן אחת שלי יותר מקובצת מהשנייה, מה שגם יכול להוציא את האגן מאיזון. אז נכופף ברכיים. ונתחיל עם התנועה, עם הפנדיקולציה הראשונה לשחרור של הגב, שנקרא Arch and Release. בפנדיקולציה אנחנו נכנסים לגיוס מכוון, במקרה הזה של השרירים של הגב, להקשתה הזאת שלוקחת אותנו קדימה, ולאט לאט לשחרר. זה השלב השני של הפנדיקולציה. לתת לה להסתיים עד סופה ועד מנוחה מוחלטת. עכשיו, מה קרה פה? גלגלתי את האגן קדימה. אם זה אגן הירכיים שלי והם היו זוג גלגלים, הם מסתובבים קדימה. עצם הזנב ננעצת קדימה ולמטה ונוצרת קשת בגב. אגב, הסנטר באופן טבעי ברפלקס הזה, כשאנחנו מדברים על רפלקסים, רפלקס האור הירוק, הסנטר שוקע למטה. אם הייתי מקשיטה את הגב פה, אז הראש היה רוצה ללכת עם התנועה. אבל בעצם ברפלקס האור הירוק שמניע אותנו קדימה, אנחנו שועטים קדימה ומסתכלים קדימה, אנחנו לא נרוץ קדימה למהר להגיע בזמן עם הראש אחורה. ככה עובד הרפלקס, לכן הסנטר מתגלגל למטה. מה קרה פה באגן? האם הוא התגלגל ישר קדימה או משך לצד אחד או לצד שני כמו עגלת סופר מקולקלת? בואו ניקח אצבע אחת, נניח אותה על הפופיק, נסמן בשביל המוח, זאת נקודה חשובה, שים לב מה קורה פה. נדמיין שעל הפופיק יש ביצה קטנה או כדור פינג פונג, ונשחרר את הזרועות לצידי הגוף. ניקח אוויר, נגלגל את האגן קדימה, זה לשם, ניצור את הקשת, וננסה להבחין האם הכדור הזה מתגלגל עכשיו ישר למטה, או בהטיה לימין או לשמאל. ואני בפירוש מרגישה שיש הטיה לא גדולה, לא דרמטית, אבל קצת לצד ימין. ואז השלב השני של הפנדיקולציה, שחרור איטי ומבוקר, פשוט להינמס למנוחה. למה זה קורה? זה פשוט ביטוי של שכחה חופשית מוטורית, שפירושו שצד אחד של הגב התחתון יתרגל לעבוד יותר מהצד השני, ועבור המוח זה הפך להיות ניטרלי.
דרך נוספת, אם זה לא ברור, דרך נוספת לאבחן האם יש משיכה של האגן לצד אחד כשהוא מתגלגל קדימה, זה להניח את האצבעות, שוב על העצמות הבולטות של האגן מלפנים, של אגן הירכיים, עצמות האסיס, ובזמן שניקח אוויר, בטן רכה, האגן יתגלגל קדימה, הסנטר יתגלגל למטה, אני באסיס אחד קצת שוקע, אצלי אני מרגישה שצד ימין שוקע, נגזים את זה קצת. אם אני אגזים את זה הרבה, רק בשביל להמחיש, כדי שתוכלו לראות, זה יהיה משהו כזה. עכשיו, בדרך כלל הישבן שלנו לא עולה, כי אנחנו כן רוצים לגלגל את האגן קדימה, אבל הוא שוקל פחות מאשר הצד השני. ואז נשחרר לאט למנוחה. אם זה לא ברור, ניקח דימוי נוסף. נניח שיש קערת מים מלאה עד סופה, ממש פה בפיוביס, בעצם החק, וכשניקח אוויר ונגלגל את האגן קדימה, נבדוק האם טיפות המים האלה נשפכות ישר למרכז, או אולי בהטיה קלה. ואם אנחנו מרגישים, ובמידה ואנחנו מרגישים הטיה קלה, נגזים אותה קצת כדי להגיד למוח, מוח, זה צד ימין, או אם זה במקרה שלכם לשמאל, מוח, זה צד שמאל. חשבת שזה המרכז? לא כך הוא. ואז שחרור איטי ומבוקר למנוחה מוחלטת. אם זה לא ברור, ועדיין אנחנו לא יכולים לזהות לאיזה כיוון האגן מושך, אנחנו ניתן לברכיים ליטות לצד אחד. ניתן להם פולס קטן, והם ייפלו. ואז נעשה את זה לכיוון השני, ונראה איך זה מרגיש. פולס קטן לכיוון השני, והם ייפלו. ואצלי אני במפורש הרגשתי שהצד הראשון שהמוח שלי בחר, זה הצד שיותר קל, הצד היותר תנועתי. הצד שהיה פחות מוכר ופחות תנועתי, הפולס הזה היה לו איזשהו דיליי, ואז זה ככה משהו קצת יותר איטי, כי יש משהו בגב שלא רוצה להשתחרר. אז אם מצאתי שזה כך, אז אני דפנטלי יודעת שהאגן שלי, העגלת סופר שלי מושכת ימינה. איך אנחנו נחייל את האגן? איך נלמד את המוח איפה זה המרכז? אנחנו ניקח את האגן בכוונה קדימה ובמשיכה לצד שאצלכם הוא מושך, שחרור איטי ומבוקר למנוחה מוחלטת. לאחר שעשינו את זה פעמיים או 3, נעשה את זה לכיוון השני. ניקח אוויר ונפנה את העגלה הזאת, אצלי זה יהיה שמאלה. ונרגיש איך יש נטייה קצת להגזים, הברכיים שלי רוצות ליטות הפעם, כי עבור המוח זה הצד החשוך של הירח, אז הוא נוטה להגזים בכיוון הזה. אוקיי, שחרור איטי, מנוחה מוחלטת. אני אנסה פעם להשאיר את הברכיים שלי במרכז, כי כשאנחנו הולכים, רצים, עושים את הפעילויות שלנו, בדרך כלל אנחנו פונים עם הרגליים קדימה והברכיים קדימה ולא הצידה. אם כי זה כן מושך קצת את הרצועות של הברך לצד אחד, אבל זה לא משהו שבדרך כלל רואים אותו בעין, אלא אם כן זאת עין מאוד מיומנת. אז תיקח את זה בכוונה, אני אשאיר את הברכיים שלי אל התקרה הפעם. גלגול לפנים, קצת שקיעה לצד הנגדי של האגן, הלא מוכר, ואני מרגישה פה פתאום את הגב התחתון של צד ימין שלי עלה יותר להקשתה. אני אשחרר אותו לאט. למנוחה מוחלטת. לאחר שעשינו את זה, פעמיים או 3, עכשיו אנחנו יכולים להזמין את המוח שלנו לבסט את האגן ישר קדימה. זה כמו ללמוד לנהוג פעם ראשונה, לשמור את המכונית במרכז הנתיב. אז אפשר לתת לבית החזה להיפתח, לשכמות קצת ללכת אחורה, לקחת את full arch הזה רק כמה שנוח, ולשחרר לאט למנוחה מוחלטת. ומכאן אנחנו יכולים לעבור ל-flatten and release, זה רפלקס האור האדום. אז ניקח אוויר כהכנה, ננסה לשמור את האגן במרכז ונגלגל אותו הפעם אחורה. הקשת המותנית תשקע,
ואם פה הייתה לנו קערת מים, נשפוך אותה לכיוון האגן, והסנטר יתגלגל אחורה. זה הביטוי המלא של הרפלקס של הדאגה, של הפחד, של הסטרס. ואז נשחרר לאט מהבטן התחתונה, בטן אמצעית, בטן עליונה, העורף ישתחרר למנוחה מוחלטת. מה משתחרר אחרינו? וזה היה איך לחייל את האגן ולהאיר את המוח, לקחת שליטה על התנועה של האגן לפנים ולאחור. אני איריס בר-לב, המרכז הישראלי לחינוך לתנועה סומטית. היו בטוב.